יתכם בין מים החברה שלך. מה הבעיה, אחי? אני יש לי פין פציל. זה לא מצחיק. זה נראה לי צחק. ברוכים הבאים לתצפית. אני סטס, אני המדריך שלכם להיום. איפה? אתה יודע מה סטס היה עושה במקומך? לא, כלום. אנשים חרות. זכור אותם שבוע. אתה מפחד? לא. אחרי לילה הראשון, תאמין לי, תרגיש אחרת לגמרי. Oh, my God.